ערב טוב, צופים יקרים, איזה כיף שהצטרפתם אלינו. והיום נמצאת איתנו באולפן אישה עם סיפור מרתק ביותר. מהסיפור שלה נוכל ללמוד איך לפעמים דווקא מהנפילות אפשר לצמוח ולהגשים חלומות. שלום בתאל דהן, מה שלומך? שלום וברכה, ברוך השם, תודה. איזה כיף שהצטרפת אלינו ואת איתנו כאן באולפן. ספרי לי קצת על המשפחה שלך, על הרקע שלך. אני גדלתי בצפת, בגיל 14 כבר עזבתי את הבית, למדתי במרכז. למדתי תפירה, עיצוב אופנה. בגיל 20 התחתנתי, והיום אני גרה במרכז, אימא ל5 ילדים מתוקים. ברוך השם. מקסים. בימים אלו את משיקה מותג חדש של בגדי נשים, יוקרתי אחרי לא מעט שנים, שאת שכירה במגזר הציבורי בעצם. ספרי לי בעצם מה גורם לאישה, בת 38, להחליט ולפתוח עסק עצמאי, ועוד בתקופה כזו. נכון. טוב, אז קודם כל החלום של לפתוח עסק תמיד היה שם. איזשהו חלום שניסיתי אפילו כמה פעמים כן להגשים אותו, אבל מה? היה חסר לי בשלות. קודם כל הייתי מאוד צעירה, לא ידעתי, זאת אומרת אין לנו במשפחה מישהו שהוא עצמאי, שהיה לי אפילו ממי לקבל איזשהו מידע, לא היה לי מושג מה זה. אבל תמיד היה לי את החלום הזה שאני יום אחד אפתח את העסק לאופנה. ובאמת, עם השנים אפילו ניסיתי פעם לעשות איזושהי השכרת בגדים בבית, וזה כמובן לא בדיוק צלח. ואחרי כמה זמן אפילו הלכתי למפעלים בתל אביב, וישבתי ובדקתי עם בעלי מקצוע, ובאמת קיבלתי מידע, אבל עדיין היה חסר לי את הבשלות הזאת, היה חסר לי המון ידע. אוקיי, יש בגדים, מה את עושה איתם? עלויות, כלום לא ידעתי. מה שקרה בתכלס, לפני שנתיים, ממש בי"א באב, זה היום נישואים שלנו, עשינו ככה יום כיף, אני ובעלי בירושלים, פה עיר הקודש, ובין ככה בטיול שעשינו יום כיף, לקחנו איזי ריידר. איזי ריידר זה בעצם כלי כזה, 4 גלגלים, וכל אחד הוא על כלי, כל אחד מהקבוצה, היינו קבוצה של 5 אנשים, 3 בחורים, אני ובעלי, זה כזה בשורה. לקראת סוף המסלול אנחנו מגיעים לאיזשהו אזור שצריכים לרדת איתו 3 מדרגות, סליחה. אז ככה הבחורים יורדים, הגיע התור שלי, ואני אומרת למדריך, את זה אני לא עושה. הנה הכלי, תוריד לי אותו, ואחר כך אני אמשיך את המסלול. אז הוא אומר לי, לא, זה בקטנה, אני אכוון לך, את יכולה לעלות עליו. אוקיי, אז אני עולה, כי אני יכולה. אז אני זורמת, אני עולה, ואיכשהו מאבדת שליטה. הכלי נתקע בסוף המדרגות הישר, תודה להשם שהוא היה שם, כי הכלי נתקע בשער, ואני עפה ממנו, אני לא יודעת כמה מטרים. אם הכלי לא היה נתקע, פשוט צריך להבין שאולי לא הייתי פה היום. כאילו, זה משהו מאוד כבד, ואני עפה. אני זוכרת שאני רק חוטפת המון מכות, ואני מנסה כבר להגיע לאיזשהו קרקע יציבה, איזה משהו ככה להאחז בו, ואני מוצאת את עצמי נופלת על צד שמאל, ככה כולם רצים לבדוק מה קרה לי. ואני אומרת להם, שנייה, אל תיגעו בי, תנו לי לראות שאני בסדר, כי באמת לא הבנתי איך הגעתי מהגובה הזה לקרקע. אני זוכרת שחטפתי לקחת דקה ביד ימין, ככה ממש, ואמרתי להם, רגע, אני אזיז אותה, אני רואה שאני מזיזה אותה עם כל הכאבים. אז אמרתי להם, אוקיי, אני חושבת שאני בסדר. ואיך שמנסים להרים אותי, צרחות, אין מצב. וטוב, מבינים שקרה משהו מעבר למה שאני חושבת. אז טוב, האמבולנס ובלגן, באותם רגעים אני חייבת לציין שאמרתי מזמור לתודה. קודם כל, הבנתי שזה יכול להיות הרבה יותר גרוע, כי הנפילה הייתה מטורפת, צריך להבין שחטפתי המון מכות, וגם בסוף אני בהכרה, זאת אומרת, מדברים איתי, אני מבינה שאני צורחת לשמיים, כי יש לי כאבים חזקים ברגל, מטורפים, אין לי איך לתאר את זה, שום לידה לא דומה לדבר הזה, אבל היה לי נס מבחינתי. ואז ככה בזמן שאני מחכה לאמבולנס וכולם עליי, המדריך כמובן בא, באמת עם דמעות, זה קטע לא נעים שהיה. הוא אומר לי, אני מתנצל, אני הזמנתי אמבולנס. אמרתי לו, אני רוצה רק להגיד לך משהו, עם הדמעות ואני צורחת, באמת לא רוצה להגיד לך משהו. זה לא אתה, זה היה צריך לקרות לי. הוא מסתכל, לא מבין, אמרת, תקשיב, לפני חודש הייתי בחול, הייתי צריכה לעשות את אותו דבר שם. וזה נדחה לי איזה 3 פעמים מכל מיני סיבות טיפשיות, פעם ירד גשם באמצע הקיץ, ופעם המדריך לא יודעת מה כאב לו, ואנחנו בפעם האחרונה איחרנו שזה הכי לא אופייני לנו. והוא מסתכל בשוק כזה, שאני עוד אומרת לו דבר כזה, אני אומרת לו, יהיה בסדר, אני אעבור את זה. ובאמת, זה כאבת תופת, ומנסים לשים לי איזה תיק כזה מתחת לרגל שהיא תישאר בצורת רש, וככה מפנים אותי, והנה עוד איזשהו ככה, אני קוראת לזה סוכריות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו באמצע ניסיון קשה, כאב,
אז שואלים אותי ככה באמבולנס, לאן לפנות אותך? אז אני אומרת לו, מה זאת אומרת לאן? הכי קרוב. טוב, מה הכי קרוב בודקים? הדסה הר הצופים, הדסה הר הצופים. מעניין אותי, תשלחו, כאילו, לא הבנתי בזה, רק תפנה אותי. טוב, מגיעים להדסה הר הצופים אחרי כמה שעות קשות, שאני לא אעלה אתכם, כי זה לקחת אותי לצלם אותי בכל מיני תנוחות שלא באמת יכולתי לעמוד בכאב הזה. מגיע הרופא ואומר לי, אוקיי, אז יש לך שבר בירך, וזה מצריך ניתוח. אני כזה, למה ניתוח? מה הבעיה לעשות גבס כמו כולם וללכת הביתה? אז הוא אומר לי, לא. קודם כל זה אזור שאי אפשר לעשות גבס. דבר שני, מה הבעיה? את עושה ניתוח ומחרת את על הרגליים. אני שמעתי את זה, שיא אופטימית, שמחה עד הגג, אומרת לבעלי, זה יופי, ניתוח, מחר אני על הרגליים. הוא שמע ניתוח, בעלי נהיה לבן, טלפונים לכל הרופאים פחות או יותר שהוא מכיר, לכל הרבנים, סליחה, שהוא מכיר, ברכות, ובסוף מה מתברר? שבהר הצופים, המחלקה של האורתופדיה, זו המחלקה הכי נחשבת בארץ לטובה, אנשים שרוצים להחליף ברך, ירחיים, דברים שהכרתי רק באותו זמן, הם פשוט קובעים תור לשם, כמה חודשים ממתינים ומגיעים. ואז אני בעצם מגלה שאני במחלקה הכי טובה בארץ, אז אוקיי, אז הקדוש ברוך הוא הקדים לי תרופה למכה. אז אני בבית חולים הכי נכון לי באותו רגע, וניתוח, מנתחים אותי למחרת בצהריים בשעה 2, ומי מנתח אותי? הפרופסור של המחלקה, שאנשים חולמים שינתח אותם, לא באמת תמיד מקבלים אותו. ואני כאילו מקבלת את הכל ככה. ואני אומרת, הקדוש ברוך הוא, תודה. באמת, אני אמרתי לו, תודה, אני הייתי בשיא האופטימיות, חייבת לציין עם כל הכאב והקושי, אני פשוט מבסוטית, אין לי מושג איך להסביר את זה, אני שמחה. ואני מדברת עם הילדים שלי, אומרת להם, אל תדאגו, אני אהיה בסדר, אני אבוא ניתוח קטן, אני מאמינה שמחר אני בבית. התמימות המתוקה הזאת שלקחתי איתי ככה שמחר אני בבית, זה היה כל כך ברור לי, כאילו, וזה מה שעזר לי אגב, לעבור את זה בכיף. ואז בעצם מגיעה השאלה שאת שאלת, אני ככה למחרת, אחרי הניתוח, יושבת עם עצמי, ואז אני קוראת לבעלי, אני אומרת לו, טוב, תקשיב, נפלו לי כל מיני תובנות פתאום שקורה לאנשים שמבינים שהיה פה משהו גדול. אני מבחינתי כן חושבת שזה יכול לקרות הרבה יותר גרוע. אני לא יודעת איך בעלי ראה את זה, כי הוא היה מאחוריי, אבל אני מבחינתי חוויתי משהו שלא מזמן גם שמעתי על מישהו שנפל מקורקינט, אולי בסנטימטר על זווית שונה, אז עכשיו הוא כבר ממש מוגבל, סעודי, אבא ל5 ילדים, אז אני יודעת שהיה לי נס ענק, ואז אני קוראת לבעלי ואומרת, טוב, תקשיב, המוות והחיים זה כחוט השערה, כל מיני כאלה דברים שככה פתאום באו לי, ואז אמרת, החיים הם קצרים, ואני רוצה להגשים את החלום שלי. ככה, בבית חולים שאני שוכבת, אני אומרת לו, אני תמיד רציתי להיות עצמאית ורציתי לפתוח את העסק לאופנה, אני חושבת השנה זה קורה. והוא ישר אמר לי, לכי על זה. טוב, השנה זה קורה לי מושג איך, אבל זה קורה. זה ממש, שם זה הגיע. וואו, אני צמרמורות, אין לי מילים לתאר את תחושותיי. את נמצאת בעצם בבית חולים אחרי פציעה, ועברת רגעים לא פשוטים, את עוברת רגעים קשים. תארי לי מה את חשה, מה את מרגישה, אילו מחשבות עולות לך? מה קורה באותו זמן בדיוק? נכון, אז ככה, באמת, אמנם הייתה לי באמת המון אופטימיות. אני אחזור על זה המון, כי באמת הרגשתי, אגב, זה, כשאומרים הקדוש ברוך הוא נותן ניסיון לבן אדם, אז הוא גם מקבל את הכוחות, ממש הרגשתי את זה. אני אמנם בן אדם אופטימי בטבעי שלי, ושם הרגשתי את זה כאילו פי 200, פי לא יודעת כמה, פי 1000. פשוט משהו שאתה מקבל את הכוחות, וזה פתאום לא נראה לך נורא, כאילו הם היו מספרים לי קודם, לפני כמה חודשים שזה מה שאני עומדת לעבור, לא, אין סיכוי. ופה אני זוכרת את עצמי, נכון, עם המון אופטימיות, אבל היו גם רגעים קשים. הרגע שהכי תופס אותי זה ככה היום למחרת הניתוח, שאני במיטה. אז אם את זוכרת, אמרתי שהרופא אמר לי למחרת אני על הרגליים, ואני מתעוררת באיזושהי שעה בצהריים, עם כמו 100 טון מחובר לי לגוף, לא זז. משום צורה, כבד, אני לא יכולה באמת לזוז, אני זאת אומרת במיטה או שוכבת, או גג מרימה את הגב בצורה חצי ישיבה, וזהו. ואז מגיעים אליי 2 פיזיותרפיסטים עם הליכון, ואומרים לי, בואי, עכשיו נלמד אותך ללכת. ואני בשוק חיי. אף אחד לא בא ואמר לי, זה הדרך שאת הולכת לעבור, קרה לך איזושהי פציעה, נפילה, תשמעי, זה ייקח ככה זמן, שבועיים, 3 חודש, חודשיים. את תלכי, כלום, אני כל דבר פתאום מגלה תוך כדי. וזה הרגע, מבחינתי שוק, ואני זוכרת שאני אומרת להם, טוב, שנייה, אני אחכה רגע שבעלי יגיע.
הוא תמיד בא, כל בוקר היה מגיע אליי לבית חולים, הולך לישון בבית, שככה רציתי שילך לישון כמו שצריך, כי אני צריכה מישהו שיעזור לי. ופשוט, אני זוכרת הרגעים האלה, שאמרתי להם, לכו, עוד מעט שהוא יגיע, אני מתפרקת. זה היה כמה רגעים שאני מתפרקת, אבל שוב, זה עניין של, אוקיי, אז 5 דקות, 10 דקות, לא יודעת כמה זמן זה לקח לי, חצי שעה. ובסוף אני קמה ואני אומרת, אבא, תודה, אני אקום מזה. בסדר, יש אנשים שהיה להם הרבה יותר גרוע, והם קמו והם רצים, אז בעזרת השם יהיה קשה, אבל יאללה, אני אעבור את זה. אז זה רגע אחד שאני זוכרת אותו, ועוד דבר שהוא נוראי בעיניי, ואני חושבת שכל אחד שעוברת איזה משהו דומה, זה להיות פתאום תלותי. אתה פתאום קולט, את לא יכולה לקום להתקלח לבד, את לא יכולה להתלבש, ואפילו לצחצח שיניים, היו צריכים להביא לי למיטה קופסה ומים, ובקיצור, שזה גם רגע שאת אומרת, אני לא רוצה עזרה של אף אחד, אני רוצה לקום לבד. אז זה היה גם נקודה מאוד כואבת, אבל שוב, ברוך השם, הנה זה היה קצר, זה עבר, היום אני הולכת, אמנם עדיין לא יכולה לרוץ, יש את המגבלה, אבל תודה על השם, באמת. אני תמיד זה לנגד עיניי שהיה יכול להיות הרבה יותר גרוע, אז באמת תודה. וואו, באמת שהתרגשתי, מעורר השראה. אז יחד עם הנס שהיה לך, והחלטה נחושה, את מחליטה ללכת צעד אחרי צעד בעצם, ולהגשים את החלום. אז בואי תספרי לנו איך בפועל התחלת עם הקמת המותג שיש לך. אז באמת כבר באותה שנה, הנה הבטחתי לעצמי ולא ידעתי איך הקדוש ברוך הוא ישלח לי את זה כמו כפפה ליד, אני כבר מכירה אישה מדהימה, שמלווה נשים ממש לעסקים של אופנה. ואני פונה אליה, ואז אני מגלה שהיא גם לא סתם אישה שמלווה לאופנה, היא גם מנטורית מדהימה, שבכלל נותנת לי את כל הכלים. זאת אומרת, זה ממש מה שתמיד היה חסר לי, וחיפשתי מאלף עד תף. אז איתה ביחד אני הולכת צעד בצעד לעסק הזה. וואו. האם היו לך נקודות שבירה בדרך להגשמת החלום? קודם כל בוודאי, כן. לקבל החלטה של לצאת מאזור הנוחות, אולי זו החלטה שקל לקבל אותה, אבל לבצע אותה זה לא קל. אם זה עם המגבלה שלי, שאני עדיין איתה ביחד עם פיזיותרפיות, וזה חלק מהשגרת חיים שאני איתה לי. ואם זה הקטע של לקחת הלוואה, זה מפחיד, כי גם זה כלכלי, את כבר מחזירה הלוואה, עוד לפני שאת בכלל מתחילה להכניס כסף. וכן, יש פה פחד גם אפילו מהפרסום הזה, מהלהצליח, כאילו וואו, יש פה משהו שאני לא רגילה אליו, אני שכירה כל החיים, ופתאום ככה לצאת מהאזור הנוחות שלי, כן, בהחלט. וואו. אוקיי, אז באיזה שלב את בהקמת המותג, כרגע, כיום? אני ממש בימים האלה עובדת על ההפקה הראשונה שלי, בעזרת השם בסוף החודש. הפקה שאמורה לצלם בעצם את כל הבגדים. אמנם בעצם את חלקם, כי זה ייבוא חלק וחלק ייצור, אז חלק מהייבוא רובו יגיע, ייצור בשלב הבא. אבל כן, בעזרת השם כבר יהיה הצילומים, ואחר כך כבר אנחנו נפרסם ממש את העסק. ששמו, עכשיו אני אציין אותו לראשונה. תספרי לנו. השם שלו הוא מיימי. וואו. מיימי זה בעצם האני שלי. מדהים, מדהים. שם שממש אהבתי והתחברתי. מדהים, באמת. בתל, סיפור מעורר השראה. עבר דרך לא פשוטה. ואני בטוחה שעם הנחישות והרצון שלך, את תגיעי רחוק. תודה רבה שהגעת היום לאולפן ושיתפת אותנו. אנחנו מעריכים את זה מאוד ומאחלים לך המון המון בהצלחה. תודה. בהצלחה רבה. תודה רבה.